בגין עושה את התנועה, בן חיים הולך לבד! איזה יופי! איזה יופי! זה שער שמכבד משחק דרבי! טל בן חיים! אחת אפס מכבי תל אביב! הראש מנצח, חברה מצוינת של עמרי בן הראש, הולך את הכדור הזה לעבר בדש, כדור מצוין, בדש מגדיל את ראש, עובר את ראש, ולמי הוא מסדר? I'm happy now.
להתקדם. טל בן חיים נמצא, מתקן למסירה. הנה הכדור לבן חיים.